חזרו אחריי. אני האור. האור אני. אני האור. האור אני. אתה האור. האור אתה. את האור. האור את. אתם מרגישים משוחררים? כן או לא? עוד מנטרה אחת, בבקשה לחזור אחריי. עוד קלישאה אחת, לחזור אחריי, בבקשה. אני אוהבת אתכם? אתכם אני אוהב. אני מוקירה אתכם? אתכם אני מוקירה. אני סולחת לכם? לכם אני סולחת. אני סולח לכם? לכם אני סולח. אני מוקיר אותך. מוקיר אותך. אותך, אותך, אני מוקיר. אתם מרגישים את האנרגיה שבו? אני מרגישה משוחררת. כל פעם שאני חוזרת על המשפטים האלה, אני מרגישה משוחררת. כמו ששחררתי חלקים בגוף שלי. למה זה? בגלל כשאנחנו אוהבים את עצמנו, כשאנחנו אוהבים אחרים, זה נותן לנו אהבה עצמי. האם הכרתם פעם בן אדם שהתקשה לומר לכם, אני אוהב אתכם, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך? האם התקשיתם והתמודדתם פעם עם דבר כזה? אתם יודעים למה זה היה? בגלל שאותו בן אדם לא היה לו מטבעות של אהבה בלב שלו, בבנק שלו בלב, לתת לך, לתת לאחרים. מי שאין לו מטבעות של אהבה בבנק שלו, בבנק של אהבה שיש לו בלב שלו, אתה לא יכול לצפות ממנו שהוא יאהב אותך. ואתה יכול לצפות ממנו שהוא יבקר אותך, שימצא בך דבר שלילי. למה זה? למה אנשים שאין להם אהבה עצמי, אין להם את האפשרות לאהוב את עצמם, למה? הם חייבים למצוא שלילי באחרים, והם לא יכולים והם מתקשים למצוא דברים חיובים באחרים. למה זה? בגלל שמרירות מקרבת מרירות. שמעתם פעם את הביטוי הזה? מרירות מקרבת ומתחברת עם מרורים. אם אתה בן אדם ממורמר, אתה מחפש וגם מייצרת וגם מייצר אנשים אחרים ממורמרים. ממורמר מייצר ממורמר. בן אדם חיובי מוצא באחרים את החיוביות שבהם. אנחנו הותננו להאמין, הותננו להבין שכשמישהו אחר מתקשה למצוא בנו אהבה, מתקשה למצוא בנו דבר חיובי, תננו להאמין ותננו להבין שזה בגללנו. אנחנו גרמנו לזה. ואם אנחנו רק היינו נותנים להם לראות את האור שלנו, ואם אנחנו רק היינו נותנים להם להבין כמה אנחנו בני אדם טובים, וכמה אנחנו בני אדם עם כישורים ואינטליגנציה, אם אנחנו רק נראה להם
כמה אנחנו אינטליגנטים ומוכשרים, הם מיד יאהבו אותנו. אבל זה לא ככה. בגלל שבן אדם ממורמר, רק מוצא באחרים את המרירות שבהם. נכון שלפעמים הם גם מוצאים באחרים את החיוביות שבהם, את הכישורים שלהם. אבל זה רק אם יש להם מה להרוויח מזה. הם רק ימצאו באחר את החיוביות ואת הכישורים שבהם, אם זה נותן להם רווח מסוים, אם זה נותן להם הצלחה מסוימת ומתנה מסוימת. כולנו אוהבים מתנות חינם, ואם נצטרך, ואם אנחנו צריכים לשלם קצת כסף, קצת מילה טובה, למה לא לעשות את זה? כדי לקבל בתמורה את החיוביות ואת המתנה חינם. ומילה בן אדם מאומר, יעשה כזה דבר. אין לו בעיה כזה, לעשות כזה דבר. אבל אם תשימו לב ואתם תראו, שאותו בן אדם לא יצליח בדרך כלל למצוא את החיוביות באחרים. לא מזמן שמעתי בן אדם מסוים מדבר, והוא דיבר שלילי. במשך כל השיחה שלו, הוא דיבר שלילי. והוא מצא את השליליות במילים שלו. הוא דיבר מאוד יפה. בן אדם מוכשר. הוא בן אדם אינטליגנטי. אבל במשך כל השיחה שלו, הוא דיבר בצורה ממורמרת. מה אני עשיתי? הצטרכתי להיות שם. לא יכולתי לא להיות שם. וממילא לא יכולתי למלט. מה עשיתי? אמרתי לעצמי, הבן אדם הזה יש לו הרבה הרבה מילים. הבן אדם הזה יודע לבטות את עצמו. הבן אדם הזה יודע כל כך טוב לבטות את עצמו. וכל כך טוב הוא יודע איך להוסיף מילים בשיחה שלו. נכון שהוא בן אדם ממורמר. נכון שרואים את המרירות שיש בו. נכון. אבל אני גם רואה את הריבוי של מילים שיש לו. הוא מרבה במילים יפים, והוא יודע כל כך טוב לבטות את עצמו. יפה, נהדר. על זה אני בוחרת להתמקד. על זה אני בוחרת להתרכז. כל השאר, המרירות, לא מתמקדת. והיום אני אפילו לא זוכרת מה שהבן אדם הזה אמר. אבל מה הוא דיבר? הסיפור הזה היה לפני כמה חודשים, והיום איני זוכרת על מה הבן אדם הזה דיבר בכלל. יצא לי מהראש שלי. למה? בגלל שלא התמקדתי על המילים בעצמה. התמקדתי והתרכזתי על צורת הדיבור שלו, על ריבוי המילים שלו, על החיוביות שיש בו, על החיוביות שיש במציאות הזה שהוא יודע כל כך טוב לבטות את עצמו. לא התמקדתי בשלילי, וממילא אינני זוכרת את המילים השלילים שהוא אמר. גם אתם יכולים לשנות את הצורה שתניתם למין בעצמכם. את הצורה שתניעו אותנו למין בעצמנו, אנחנו במו ידינו יכולים לשנות. זה לוקח זמן, וזה בא עם מנטרות כאלה, עם קלישאות כאלה, שאנחנו אומרים לעצמנו, אני האור, האור אני. ואני עכשיו רוצה להחזיר לעצמי את כל הפעמים שאנשים היו שליליים איתי. שאנשים דיברו שלילי איתי. שאנשים אמרו לי שאני לא טוב.
שאנשים אמרו לי שאני גרוע, שאני בן אדם שלילי. אני רוצה להחזיר לעצמי את כל אותם פעמים ואת כל אותם רגשות הרעים שהרגשתי אז. אני רוצה לתקן אותם. איך עושים את זה? בזה שאנחנו חוזרים על הקלישאות האלה. אני אוהבת את עצמי. את עצמי אני אוהבת. אני שולחת לכם אהבה. לכם אני שולחת אהבה. אני רואה בכם את החיוביות שיש בכם. ואני אוהבת את עצמי. אני מוכירה את עצמי. אני מוכיר את עצמי. אני אוהב את עצמי. ואף אחד לא ייגע בזה. אני אשמור על האהבה שהחזרתי לעצמי. ואף אחד לא ייגע בו. אני מרגישה משוחררת. אם אתם גם מרגישים משוחררים, אחרי השיחה, הרצאה המדהימה שעברתי היום, אני מקווה שכן. בבקשה להשאיר תגובה פה למטה. אם אהבתם את הסרטון, תלחצו לכפתור לייק. למה לא לשתף את הסרטון הזה עם החברים שלכם? אני רוצה לשתף הלאה את האהבה שיש בי. אני רוצה להוסיף עוד אהבה בעולם. למה לא? בכיף. בבקשה לחוץ על כפתור מנוי וגם על הפעמון לידו כדי שגם אתם תוכלו לראות ולהרוויח מהאהבה, מהאהבה שאני מעבירה לכם. להתראות בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם.